דעות שונות בפוליטיקה בין בני הזוג, האם זה יכול לעבוד כאשר יש תחושת כבוד הדדי לדעות השונות בין בני הזוג? השאלה, עד כמה ניתן לגשר על הפערים? התשובה לשאלה תלויה במשקל שכל אחד מבני הזוג נותן לדעות מסוימות. מה העיקר ומה טפל עבורו, וזה תלוי בערכים שלו. אני אתן דוגמה. בעלי התחיל לומר שלדעתו כדור הארץ שטוח ולא עגול, שאפשר להכניס את זה לתחום הפוליטיקה, כי במה רוצים לגרום לנו להאמין זה לגמרי פוליטי. כאשר עד לאותו רגע הדיבור היה שכדור הארץ הוא עגול. עזבו שלמרות שבילדותי התיאוריה הזאת גם לא תמיד הסתדרה לי. אבל עכשיו, מילא לשנות דעה. זו תפיסה שהוא גם מנחיל לילדים שלנו. האם התערבתי? לא. כי אני בעצמי, מבחינתי, בתפיסה שלי, לא יכולה לדעת חד משמעית מה אמת ומה שקר. אני כנראה מעולם לא אגיע לחלל ולא אוכל לאמת את הדברים, ומחקרים הם אינסופיים ומנגד גם סותרים. לכן שחררתי בנקודה הזאת, כי על פי הערכים שלי, האם הילדים שלי יאמינו בגרסה א' או ב', לא מה שיהפוך אותם לאנשים פחות או יותר טובים. כל עוד זה לא מזיג להתפתחות שלהם כאדם, זה לא מעניין אותי. ואני יודעת שלא זה חשוב, שלא יאמינו בתיאוריה שהכדור הוא עגול. לכן זה מאוד מאוד תלוי בערכים, בדרך הנחלת הגישות והתפיסות השונות, עד כמה חשוב לבן זוג להחזיק בדעה מסוימת, שאגב יכולה להשתנות כל שני וחמישי, לעומת הבחירה במה יעיל ומקדם את החיבור ביניכם כזוג. לכן ממש תלוי, כמו שאמרתי, בבני הזוג, ועד כמה הם אוחזים בדעה מסוימת, באיזו אווירה הם מנחילים, אם הולכים או לא הולכים בדרך שהם מאמינים.